אז מה קורה גלגולים? כאן תשגמי בשידור חדש, היום אני ולכם לסרטון של אתגר, שבאתגר אנחנו עומדים להצטרך לדוג, כאילו לוט רק מלדוג, כמו שאתם רואים יש שבוע הדגים. אז זהו, זה מה שאנחנו עומדים בסרטון. יש כאן את מרטיל, שחשוב שלא יהיה בתיאור, כולם עושים לו לייק, סאב, ומהצד שלי יש אורן שגם לא יש ערוץ, לכו להירשם אליו, גם הערוץ שלא יהיה בתיאור, לכו לעשות לייק וסאב, אז זהו. אוקיי, יאללה, אורן, רדי. יאללה, אז אנחנו עומדים רק אוקיי, סבבה. מתחילים. יאללה, אנחנו מתחילים באתגר. סבבה. תשמעו לפי הנחיות של פיקוד העורף, זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, מאיפה אתם רוצים ללחוץ? אני חושב שצריך ללחוץ במקום עם דגים. אני חושב בואו לכאן. לא, או שנבוא לכאן, לא יודע. אני חושב שעדיף שנבוא לכאן. זה מכי הרבה לדור. אני המלך. אוקיי. למרות שנראה לי שנחתה שם הרבה. מה? נראה לי נחתו שם הרבה. תגיד להם שגם לא שומעים אותי. כן, גם חברים, לא שומעים את רועי ואורן. פיקוד העורף. אוקיי, שנייה חברים. אוקיי. של אוסם. טוב, רגע. מיני. של אוסם. תזכרו, אסור לקחת לוט רק מגומות. רק מכאילו... מישהו רוצה?
מישהו רוצה כזה? אוקיי, רגע. אוקיי. הייתי רק צריך פשוט לסדר משהו. טוב, אז כל אחד עושה לוט רק מלזוג. אוקיי, אל תגנבו לי את הגומות. יש לי רק דגים, אני חשבתי שיוצאים פאפים יש את שבוע דגים. מה זה דג הלג'נדרי הזה? תראה, איזה? שקדאון הוא עושה. איזה לג'נדרי בוי? לא יודע, הוא נראה כאילו מונדיאלי, זה משהו כזה. וואי, זה לוט? זה דג משוגע. דאבל אוקיי. גומה שלי. אני לא כל כך רואה שיוצא לי בינתיים לא טוב, יוצא לי טוב. מה יצא לך? וואי, איזה כיף. היי, מי גונב לי? אורן, די. בינתיים רבים על הגומות. אורן, יא גנב. וואי, אין לוט, מה זה? אורן, תאכל. אתם חיסלתם כאן את כל הגומות באמת? אני חושב שזה יהיה בסדר. ועוד משהו שאולי אני קצת מציק לכם. חייבים להשאיר את החכה כל הזמן באינבנטורי. כל הזמן, אסור כאילו, אתם יכולים רק להוריד לשנייה, אבל אם החכה לא, כאילו, לא הייתה לכם באינבנטורי, אז... וואי, פשוט מגניב. כולי עם כל הכישופים שיש. איזה כישופים יש? יש רק 2. שלי אסור לגנוב. כל זה שלי ואתה לא תיגע. זה בטיבול. וואו, עולים מלא טירים עם הדברים האלה. אוקיי. אומייגאד, אורן מזליסט. יש לו את החכה הכחולה. אוקיי. אני חייב לסדר את הלוט שלי. אין לי כאן לוט כל כך. טוב, זה הלוט שלי דווקא. אז אפילו אם יש פאק לג'נדרי שהרגתי מישהו, אתם מקבלים פאק לג'נדרי, אולי זה מתפתח, אבל אסור לכם לקחת. די, אורן, תן לי את זה. מישהו רוצה? מישהו רוצה? לא, אורן צריך, אורן. אז קחו את ניסו זה. לראות בנו. אורן, קח. מי ירחץ עלינו? אני לא יודע. על אורן הם נוסעים. טוב, רובות. ואורן, אסור לקחת שום דבר. מותר כדורים. אני על ה... כל דבר אחר. מישהו רוצה? אורן, בוא קח. יש כאן גם אייר, מי שרוצה. טוב, ואורן, גם אסור לקחת מיני, זה רק אומר. אם אתם רוצים לקחו את זה. אפילו מילים. מישהו רוצה? סגי, אתה רוצה? סבבה. כבר יצא לי את זה 3 פעמים. וואו, זה יפה נראה. אני לא יודע אם לקחת את זה 3 או לא, פלופרים. אני פשוט לא לקחת את זה. עליי. אני חושב שאני אלך להתקדם, לא? עליי. גם עליי, אבל... לא יודע, זה לא פוגע. זה בכלל לא איש. די. זה שתיק. אוגוסט 28. תראו! אומייגאד, איזה לוט מטורף. אוגוסט 29. ועוד מה ששכחתי להגיד,
מותר לנו, אם אתה דאג ויוצא לך פעם פלג'נדר ואתה מרשה לי, אז מותר לי לקחת. כי... ברור. יש לי 3 פלופרים. כן. איפה הזון? 4 פלופרים. טוב, יאללה, בואו מהר. וואי וואי. אבל אל תשכחו גם לחצוב. אבל לא אסור לחצוב. מותר, אז לפורטנייט זה די משחק ללחצוב. אפשר כזה לא לחצוב. ומותר לקחת כל דבר שאתם רוצים חוץ מעילים ונשקים. בזון הכפרי. הזון לא יוריד לי דמג'. כן, רגע. אוקיי, אנשים. את הסאונד אפקט משעמם. עליי. אוקיי, סבבה. רועי, אתה בסדר? יש כאן טיפה, רועי. לא. אני לא בסדר. הוא מזיע. עליי, הוא מזיע. פיניש, איזה... אתה כאילו לא מתכוון להרים את הקו. אני מתכוון, אני גם מוריד לו H. מאה? אורן, תאר לו להפיל אותנו. אורן, אתה תלך להרים לי את הקארד. אורן, לך תרים לי את הקארד אתה. נוק? יש לי גם דגים, תיקח אותם, אם הוא לא לקח אותם. אוקיי, הוא לקח אותם. הוא יצא. יצא, אז תיקח לו את הלוט. אורן, תצטרך בנו גם. אני אגיד לכם איפה תרים אוקיי, אותי. אסור לי לקחת שום דבר. אתם יכולים או להרים אותי. תרים אותי בדספייר. אנשים, אורן. תן לו על הדוד. בסדר, הוא קרא את זה. לא, הוא לא טעה. מת, נייס. אורן, פעם פפי. אסור לך. אורן, אסור לך, אורן. אבל אתה... חזיר עליך, אורן, קח מלמעלה. את הפלופרים, תשים מילים. מאחוריך יש פלופר. אורן, יש שם 3 פלופרים, תיקח אותם ותיקח את הביב. יש עליי אנשים, אורן. תיקח את המתחית ותברח. אומייגאד, אורן, אולי... ותיקח את החכה. אומייגאד, הוא אפס פינג. כן. היי, אורן, אתה תתפסל באלתרים. אומייגאד, צ'יל בן אדם. תברח, אורן, תברח. אני מת, אורן. לא מאמין. טוב, אורן, תברח. אומייגאד, תראה את זה מדהים. הם פגעו באורן באוויר. אוקיי. אומייגאד, אורן, זה מאחוריך. תשחק, שים את קיצים. שים מדקיט. רגע, איך הוא קיבל מדקיטים? אי אפשר לקבל מדקיטים לדוד. נכון, אי אפשר אורן, מדקיטים. אסור לך לשים מילים, אורן. אסור לך לשים את המדקיט, זה תפיר מאחוריהם, תפתיע אותי עם ה-FCG. אתה מאמין. טוב, הוא לא משנה, הוא לא FCG. נצא? אוקיי, חברים, זה הסרטון היום, יאללה לתת לייק, סאב, פעמון, חשוב ששניהם יהיו בערוצים, וזהו.
יאללה, ביי. So today, the